המשחק שאני הכי אוהב בעולם זה כדורגל. אתם יודעים למה? כמה שחקנים יש בכדורגל? 22. יפה. 22 שחקנים משחקים בכדורגל. בדיוק כמו 22 האותיות העבריות, שעל פי תורת הקבלה מוסבר לנו שהן בעצם 22 כוחות שאיתם הבורא בורא את העולם ומייצר את כל המציאות שאנחנו רואים מולנו כאן ועכשיו בעיניים. נראה לך שזה סתם? במקרה שאת העולם יוצרות 22 אותיות ואת משחק הכדורגל יוצרים 22 שחקנים? אל תתאמץ לענות, זאת שאלה רטורית. עכשיו שים לב טוב, תכלית בריאת העולם הזה, כלומר, המטרה של הבריאה היא שהבורא, הבלתי מוגבל, יתגלה כאן, בעולם הזה, המדוד, המוגבל, כלומר שהבלי גבול יתגלה בתוך הגבול, האינסופי בתוך הסופי, הרוחני בתוך החומרי. יש? יופי. עכשיו תגיד לי צדיק, מה המטרה בכדורגל? לנצח, להבקיע גולים, נכון? יופי. מה זה גול? כדור, כלומר עיגול, כלומר אין סוף, שנכנס וחודר לאן? לתוך השער, כלומר למלבן, כלומר לתוך הסוף. זה גול, וזו בדיוק תכלית בריאת העולם, שהאין סוף, הכדור, הבלתי גבולי, העל טבעי, האלוהי, ייכנס ויחדור ויתגלה כאן, בסוף, בשער, ובאנגלית זו המטרה, גול, וזה בדיוק תכלית בריאת העולם. זה נראה לך סתם. איזה גול יפה, אה? 1-0 לי אח שלי יקר. גול! עכשיו, למה קוראים לרגע הנפלא הזה שהכדור האינסופי חודר לשער הסופי גול? אפילו ביפנית נראה לי קוראים לגול גול. אתה יודע איך קוראים בעברית תורנית, קבלית, מיסטית, תנכית, אלוקית. לגול הזה, שכולנו מחכים ומצפים ומאחלים לו אלפי שנים, רגע ההפי אנד של הבריאה שבו הבורא, האין סופי, מתגלה, סוף כל סוף, כאן אצלנו בממד הסופי, גאולה. עכשיו אולי אתה תבין סוף כל סוף, למה בכל השפות בעולם קוראים לרגע שבו הכדור נכנס לרשת, גול. למה? כי גול מגיע מלשון גאולה, אחינו. כן, גול גאולה. עכשיו תבין למה כל כך הרבה אנשים מוכנים לשלם כל כך הרבה כסף ולהמתין כל כך הרבה זמן, כל כך הרבה פעמים לפצח כל כך הרבה גרעינים כדי לחכות לגול. למה? מה כל כך מרתק לראות 22 שחקנים רצים אחרי כדור? רק כי הכדור הזה אמור להיכנס מתישהו לשער אחי, וזה המיקרו-קוסמוס שלנו כאן בעולם הזה. 22 כוחות אלוקיים שרצים וקופצים ויוצרים עולם מוגבל שמחכה לנצח האינסופי שיתגלה בתוכו ויגאל אותו מהריקות והמוגבלות שלו וימלא אותו עד אינסוף. באיזה גול! מה חשבת? שאיך יקראו לרגע כזה? שמתקפצים סביבו מיליונים בציפייה לראות איך הוא מתממש? איך חשבת שיקראו לרגע כזה? נבדל! לא אחי! גול! כי להכל, כולל הכל, גם לגול רדוד ככל שיהיה, יש קשר עדוק ללמעלה. אז אני אגיד לך מה, תכלס, מעשים, לא דרימינג, מטבע אחד של צדקה לעני. אה? לזה יש לך כלים. ולמה אתה תשים את זה? מטבע אחד של צדקה, זה הכדור, יד, זה קו ישר, המטבע בתוך היד. של הקו הישר. זה גול, אחי. אתה יודע מה? שאני חושב על זה עכשיו, אחינו, בזכותך. וואלה, זה לא גול. זאת כבר גאולה.